מיד התשובה לשאלה, מה עשה דוד בן גוריון כאשר שליחי חב"ד הגיעו אליו עם תפילין? האם גם הוא קרא מיד לפקח של העירייה, אולי למשטרה? התשובות מיד. בינתיים, הנה הסיפור שהסעיר את הרשת בסוף השבוע, זה קרה בהרצליה ביום שישי לפני הצהריים. פקח של עיריית הרצליה הטיל קנס של 730 שקלים על חסיד חב"ד שהעמיד ברחוב דוכן להנחת תפילין, כך זה נראה. אז בואו נסביר, חוק עזר עירוני, מניעת מפגעים, לא מילא אחר דרישת מפקח, קנס 730 שקלים. הנ"ל התבקש מספר פעמים לפנות את השולחן עם התפילין, אך לא הסכים להתקפל מהמקום. כמו כן, מטריד עוברי אורח בזה שמבקש מהם להניח תפילין. הוא התבקש להציג תעודה מזהה, סירב לכך, נאלצנו להזמין ניידת על מנת שימסור את פרטיו. מטריד עוברי אורח בזה שמבקש מהם להניח תפילין? את המשפט הזה כתב פקח של רשות מקומית במדינת היהודים. התגובות ברשת, אמרנו, לא איחרו לבוא. לצד הכעס המופגן כלפי הכנס המקומם הזה, קרה גם דבר נפלא. גולשים רבים החלו להעלות תמונות שלהם עם תפילין, כיפות, עטופים בתליטות. הרבה נשמה יהודית בתגובה למשפט הנוראי הזה, מטריד עוברי אורח בזה שמבקש מהם להניח תפילין. את עמותת ישראל חופשית כבר הכרנו כאן בכמה הזדמנויות. האחרונה שבהן הייתה כאשר הם קראו לחרם על הפסטיגל בתגובה לביטול הופעותיו בשבת של הזמר עומר אדם. כבר ראינו כמה פעמים כיצד הקריאה שלהם של ישראל חופשית לחופש במרחב הציבורי, הקריאה הזו מתפוגגת בשנייה שהם רואים מול העיניים חרדים. גם במקרה של הרצליה הם לא פספסו הזדמנות. הנה מה שהם כתבו ביום שישי בעמוד הפייסבוק שלהם. רבים שואלים אותנו, האם דוכני חב"ד בכל פינה חוקיים? אז הנה התשובה, לא, הם לא כולם חוקיים. זה תלוי מקום, סוג הדוכן, כמות המפעילים. נתקלתם בדוכן חב"ד בכניסה לבית ספר, בסיס צבאי, ברכבת, בתוך קניון? זה נראה לכם לא סביר? אתם יכולים להתקשר לעירייה או למשטרה ולהתלונן. ולמתלהמים שבדרך, גם לנו לא נתנו לקדם את האג'נדה שלנו בתוך קניונים. אז למה חב"ד כן? הנה מקרה שני להיום במסגרת פינתנו לקרוא ולא להאמין. ראיתם יהודי מבקש מיהודי להניח תפילין וזה לא נראה לכם? תתקשרו למשטרה. תפילין זה בכלל אג'נדה. ישראל חופשית הם קוראים לעצמם. כמה נפלא שיש את הקרן לישראל החדשה שתממן את הדבר הזה. פעם, מזמן, ב-1957, כשישראל באמת הייתה חדשה, כתבו בעיתון על ראשיתו של מבצע בשם להניח תפילין. חסידי חב"ד פתחו אז במבצע הזה בהוראתו של הרבי מלובביץ'. רבים מהאנשים הנתקלים בשליחי המצווה של חב"ד נענים ברצון להצעתם. הם קושרים את התפילין בברכה וקוראים שמה מתוך סידור המוגש להם. יש כאלה החוזרים מדי יום ומחפשים את השליח החב"די כדי לקבל ממנו את התפילין. אז ב-1957 אף אחד לא חשב במושגים של מטריד עוברי אורח בזה שמבקש מהם להניח תפילין. סיוע של המבצע הזה יגיע 10 שנים אחר כך, בימים שלפני מלחמת ששת הימים, כאשר מאות אלפי אזרחים וחיילים נהנו לקריאה להניח תפילין. כמה חודשים אחר כך יזמין חבר הכנסת דוד בן גוריון כמה מפעילי חב"ד לשדה בוקר, כדי לשמוע מפיהם על מהותו ומשמעותו של מבצע הנחת תפילין הנערך ביוזמתם. מה הטעם בשימת דגש על מצווה זו, שאל אז בן גוריון, והם השיבו לו שהמצווה הזו כוחה להגן על ישראל מפני הצרים ולהרתיע כל אויב. זה בן גוריון, ואיזה מזל שהחבר'ה של ישראל חופשית לא היו אז, אחרת הם, זה לא היה נראה להם סביר, הם היו קוראים למשטרה להגיע מהר לצריף בשדה בוקר, מי יודע? ומה על מנהיגינו הנוספים, שהניחו תפילין בציבור ואפילו תועדו כך, שרון, פרס, ויצמן, שזר, רבין, ואפילו יאיר לפיד, כל אלה אמרו, וקשרתם לאות על ידיך והיו לתוטפות בין עיניך, ולא קרה שום דבר, אף אחד לא קרא לפקח מהעירייה. אין בעיה.
זה בפעם השנייה, כדי שנבין מה היה כאן. לעיריית הרצליה לקח כמה שעות להבין את משמעות התמונות האלה, והיא מהרה להודיע שהדוח הזה יבוטל לאחר שתוגש בקשה לערעור. אז הדוח יימחק, אבל את הבושה ייקח עוד זמן למחוק. החבר'ה מישראל חופשית ודומותיה יכולים להיות מרוצים. הנה, קמפיין ההדתה שלהם הצליח יותר מכפי ששיערו לעצמם. אל תשכחו, תפילין ברחוב, ברכבת או בתוך קניון, תתקשרו למשטרה.